הלאה חבר'ה, אנחנו בעוד סרטון, אנחנו משחקים עוד פעם פורטיפייד, משחקים עם הספייסמן, סך הכל 4, אנחנו משחקים הרביעי. אז בואו נתחיל עוד פעם, איזי סטריט כמובן, אנחנו לא רוצים פה משהו קשה. הוא אישית את השחקן שאני הכי אוהב, זה למה אתם רואים את כל הצבעים האלה, מה שהצבעים האלה בעצם אומרים זה שבעצם שיפרתי פה, אבל אני כמובן יוריד את כל השיפורים, יוריד הכל, להשתמש רק במה שמקבלים על ההתחלה, שזה זה וזה, זה סך הכל מה שמקבלים, מתערבה זה שעוד מעט תראו מה הוא עושה, ושוטה. בואו נשים את הדבר הזה, זה די דומה כמו שאתם רואים לקודם. עושים ככה, אבל רק שזה לא בפסים ככה פלאק פלאק. אוקיי, ובואו תראו. בעצם מה שהנשק העיקרי שלו עושה זה קטו. בעצם מקפיא אותם, גם מוריד להם דמג' כמובן. אז מה ששווה לעשות זה להקפיא, שוטגן. זה קומבו נחמד. תראי מה, בוא נראה, אני אהרוג אותו, וזהו נגמר הווב, נראה לי זה הווב הראשון האמת. כן, אבל הווב השני אני עכשיו לא אגע בהם, אני רוצה שתראו בעצם את הכוח של ההקפאות. בואו לא ניגע בהם, סיבוב, סתכלו עם העתיד שלנו. כן, נסתכל על זה. פשוט מקפיא אותם, וגם מוריד להם דמג'? כן, יפה. אז זה שווה נגיד אם אתם אפשר לשחק כמו כמובן עם אנשים, עם חברים, לא אמרתי את זה לפני. אז אתם צריכים אחד שישחק עם זה, ואחד שישחק נגיד עם הראשון, ואז יהיו פה את האלה שמחוררים, והם לא יוכלו לזוז. אתם פשוט תחוררו אותם, וזה קומבו נחמד. אם יש לנו גם מוכן, נעשה אותו בווייב הבא כמובן. בואו רק נעזור להם להרוג. הם לא צריכים עזרה, אבל... יכולים להתמודד לבד טוב. יש לנו עוד כסף. בואו נראה, אם אני לא נוגע, אם זה מסתדר לבד, תראו כמה באים, המון. בואו נראה אם הם יכולים להסתדר. שמעתם? אני לא יודע אם שמעתם, אבל ברגע שפוגע משהו זה עושה כזה אזעקה כזאת בשביל לדעת, וכן, הם יסתדרו מצוין. יש לי עוד כסף, מה אני אשים פה? אני אשים כאן. יש לנו פה הגנות טובות, אנחנו מסודרים לגמרי. בוא נשתמש באולטימט, איך מה האולטימט עושה. בעצם מה שהאולטימט שלו עושה, בעצם מקפיא לגמרי אותם, הם לא יכולים לזוז. ברגע שאתה זז, אז הם יצאו מהקפאה. אבל כשאתה עומד עליהם, אז הם לא יזוזו, ואז פשוט יכול לשבור אותם עם השוטגן. וזהו, זה בעצם האולטימט, אולטימט די מגניב. בואו ניתן להקפות שלנו לעשות את העבודה, למה זה מגניב לראות את זה. לא, אל תרבי סיבוב. והם שברו אותם. בוא נראה אם הם מעדיפים להתמקד בי או ללכת. נראה אם הם מתמקדים בי. הם מתמקדים בי, האמת. חשבתי שהם כזה ייתנו לי מכה ואז ירצו ללכת לשם, למה זה המטרה העיקרית שלהם. אבל כנראה שלא. מקבלים את האזעקה, רואים גם מה זה רועד. וזהו. אז הסופיתם, זה המשחק פורטיפיי. אם אתם רוצים לראות עוד מזה, משחק, תרשמו לראות תגובות, וזהו. נתראות.